בעיצומה של המלחמה ודווקא כשממשלתו יציבה ונראית חסינה מכל זעזוע, בזה אחר זה צצות פרשות וסיפורים חדשים על הנעשה במקום השמור והסודי ביותר במדינת ישראל, האקווריום של לשכת נתניהו. אני מתכבד לפתוח את ישיבת הממשלה בירושלים, בירתה הנצחית של מדינת ישראל. תכירו את צחי ברוורמן. כמעט 10 שנים שברוורמן, בן ה-65, הוא האדם הקרוב ביותר לראש הממשלה. מי שעבד בעבר בעיריית נס ציונה והיה אנונימי לרוב אזרחי ישראל, מונה בשנת 2016 במפתיע לתפקיד הבכיר של מזכיר הממשלה. בפתח הישיבה יאמר ראש הממשלה מספר דברים. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. בפתח הישיבה אני רוצה לברך אותך, צחי, על כניסתך לתפקיד מזכיר הממשלה. ומאז, 8 שנים, ברוורמן נמצא הכי קרוב לנתניהו. בממשלות השונות, באופוזיציה, בבחירות ובתקופות המעבר. ברוורמן תמיד היה שם. אני לא יכול שלא לברך אותך בברכה המסורתית לכל מי שעומס על כתפיו או על כתפיה תפקיד ציבורי. ברכותיי ותנחומיי בבוקר הזה, בעיקר ברכותיי. עם השנים קנה ברוורמן עוד ועוד סמכויות. עם הקמת הממשלה ה-37, מינה נתניהו את ברוורמן לתפקיד החזק והבכיר בלשכתו, ראש הסגל. בוקר טוב ושבוע טוב. ברוורמן הפך למוציא והמביא מלשכת ראש הממשלה, לאיש שעומד מאחורי ההחלטות הדרמטיות של נתניהו, וגם לאימת הפוליטיקאים ופקידים מסוימים שהתעמתו איתו. ברוורמן נחשב לאיש כל יכול. אנחנו עושים את זה, ובסוף אתה תפסיק לעשות את מה שלך. והיו גם הסתבכויות במרוצת הדרך. בשנת 2017 דווח בחדשות 12 כי ברוורמן באותו מזכיר ממשלה פנה לחברי הוועדה לבחירת שופטים כדי שיקדמו את אשתו השופטת נאוה ברוורמן לשופטת מחוזי. מיני תגובת ברוורמן לדיווח הזה, רעייתי לא זקוקה לעזרתי, היא הצליחה עד היום בזכות עצמה, מדובר בשופטת בית משפט השלום בתל אביב. ועכשיו העיניים נשואות לברוורמן כשברקע הפרשות החדשות. מדוע אפשר העסקה בפועל של הדובר אלי פלדשטיין שהיה בלי סיווג ביטחוני בלשכת ראש הממשלה? פלדשטיין עצור כבר יותר משבועיים בחשד לעבירות ביטחון מידע. ובהמשך לחשיפה בכאן רשת ב' הבוקר, שמו של ברוורמן מחכב גם בתלונה לרמטכ"ל בעניין השגת תיעוד אישי של קצין בכיר. פרשה שהעלתה חשש לסחיטה מצד לשכת ראש הממשלה.